זה ממש מתאים, אז כאילו, שמח שבחרתם להזין לו. אז הנה השיר, מלפני שפנשע. שנים, יס. מה קורה? יש פה אנשים מחיפה? כן, יס, אוהבים את חיפה. תנו לי חטא, תנו לי יוד, תנו לי פי, תנו לי וו, תנו לי שין, תנו לי יוד, יוד! תנו לי טף! טף! מה יצא? חיפושית! אתם רוצים שיר של אחת החיפושיות? זה כאילו מה שאתם מנסים לרמוז לנו, כאילו... מי אתם הכי אוהבים? פול? פול מקארטני אתם אוהבים? או... ג'ון? פול את האמת הוא באמת הכי טוב, כאילו. רינגו. כי התחננתם וביקשתם, אז כאילו... זה לא פול אבל.
שמחפשים אותו דבר. אז נפגשנו על הבר ושאלתי לשלומך, את אמרת לי לא תודה, שכדאי שאני זה חדרת מזמזות כאילו.